שלום וברכה, מסכת סוטה דף י"ב, אנחנו מתחילים בדף י"א עמוד ב', שורה שלישית מלמטה. מביאה הגמרא את הפסוק, וכלב בן חצרון הוליד את עזובה אישה ואת יריעות, ואלה בניה ישר ושובב וארדון. מקשה הגמרא, כיצד ייתכן שכלב היה בן חצרון? הרי יש פסוק שאומר למטה יהודה כלב בן יפונה, אז אם כך בן יפונה הוא. מתרצת הגמרא שלעולם אכן כלב היה בן חצרון. ולמה הוא נקרא בן יפונה? על שם מעשיו, בן שפנה מעצת מרגלים. ממשיכה הגמרא ומקשה, והקטה אבל עדיין בן כנזו. דכתיב שהרי כתוב נקרא בפנים, וילכדה עתניאל בן כנז אחי כלב הקטון ממנו, וייתן לו את אכסביתו לאישה. ואם עתניאל היה אחי כלב, הרי שגם כלב היה בן כנז. עונה הגמרא, אמר רבא חורגו דכנז הווה. כלב לא היה בנו של כנז, אלא בן אשתו של כנז, ועתניאל היה אחיו מאמו. הפכנו דף, די קנמי. ניתן לדייק את הדבר מפסוק אחר, דכתיב שכאשר הפסוק מדבר בכלב ולא בעתניאל, הוא לא נקרא בן כנז, אלא כך כתוב, על כן הייתה חברון לכלב בן יפונה הכנזי לנחלה עד היום הזה, יען אשר מילא אחרי אדוני אלוהי ישראל. שמע מינה שכלב לא היה בנו של כנז, אלא מאנשי ביתו ומגידוליו של כנז. וממשיכה הגמרא ודורשת את הפסוק שהבאנו קודם, עזובה זו מרים. ולמה נקרא שמה עזובה? שהכל עזבוה מתחילתה, מפני שמתחילה חולנית הייתה, כפי שתדרוש הגמרא בהמשך, ולכן עזבו כל בחורי ישראל מלישא אותה לאישה. מקשה הגמרא, האם הוליד כלב את עזובה? והלא מן סבה ונסיב לה, הרי הוא התחתן עם עזובה במידה ומדובר על מרים. עונה על כך אמר רבי יוחנן, כל הנושא אישה לשם שמיים. הוא מסביר רש"י כגון במקרה לפנינו שמרים הייתה חולה ונשאה כלב לשם שמיים, כי הוא בדק באחיה שהם אהרון ומרים וראה אותם צדיקים, ורוב בנים דומים לאחיה הם, לכן הוא נשאה לאישה. במקרה כזה מעלה עליו הכתוב כאילו ילדה. וממשיכה הגמרא לדרוש את הפסוק, המילה יריעות מעידה שהיו פניה של מרים דומים ליריעות. אומר רש"י בלי תואר של אדמומית, כי מחמת חוליה הייתה ירקרוקת. ובהמשך הפסוק ואלה בניה, דורשת הגמרא, אל תקרא בניה אלא בוניה. זאת אומרת שלהלן השמות של בעלה כלב שבנאה ועשאה מבונה כשאר נשים בנישואים. והבנים שמנויים בפסוק ישר ושובב וארדון. ישר שישר כלב את עצמו מלטעות את טעות המרגלים. שובב ששיבב את יצרו, מסביר רש"י שובב מלשון הבת השובבה, שהיא יוצאנית ומורדת, וכלב מרד בעצתן של מרגלים. וארדון לשון שרדה את יצרו, שהיה יצרו מסיתו לטעות עמהן. ואיכא דאמרי, ויש אומרים שמשמעות המילה ארדון על שם שהיו פניה של מרים לאחר שהתרפאה דומים לוורד. פסוק נוסף בדברי הימים, ולאשחור אבי תקוע היו שתי נשים חלאה ונערה. ודורשת הגמרא אשחור זה כלב. ולמה נקרא שמו אשחור? שהושחרו פניו בתעניות הרבה שהוא קיבל על עצמו כדי שיזכה להינצל מעצת מרגלים. ומשמעות המילה אבי שנעשה לה למרים כאב, והתעסק לה ברפואות ומזונות הצריכים לחולה. ומשמעות המילה תקוע שתקע את ליבו לאביו שבשמיים, שלא להיות בעצת המרגלים. ולשון הפסוק היו שתי נשים, הכוונה שנעשה מרים כשתי נשים, ולכן קראו לה חלאה ונערה. לא חלאה ונערה הווי, לא שהיא נקראה בשתי השמות כאחת, אלא שבתחילה קראו לה חלאה ולבסוף נערה. שבהתחלה קראו לה חלאה מלשון חולי, ולבסוף כשהתרפאה קראו לה נערה, כי היא חזרה בתואר פנים כנערה. ואומר הפסוק בדברי הימים, ובני חלאה צרת וצוחר ואתנן. צרת מלשון שנעשה צרה לחברותיה, שהיו מתקנות ביופייה, חטא והי מתחלפים צוהר שהיו פניה דומים כצהריים, ואתנן שכל הרואה אותה מוליך אתנן לאשתו, משום שהיה מתאווה למשכב נשים. וממשיכה הגמרא ומביאה את הפסוק ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היאורה תשליכו וכל הבת החיו. ומזה שנאמר לכל עמו, אמר רבי יוסי ברבי חנינא שאף על עמו גזר. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא 3 גזרות גזר פרעה. בתחילה הוא גזר על המילדות עם בן ועמיתן אותו, ולא הושיב שומרים על המילדות אלא שמח עליהן. ולפי גרסת מסורת הש"ס, ואחר כך הוא גזר שכל הבן הילוד היאורה תשליכו, שהושיב שומרין וכסודרין לדבר. ולבסוף אף על עמו גזר, שבהתחלה הוא גזר רק על היום שבו נולד משה, וכיוון שעבר אותו היום ועדיין היו רואים מצטגניניו שלא לקם משה, העמיד את הגזרה עד ליום שהושלך משה ליאור. ומביאה הגמרא פסוק נוסף, וילך איש מבית לוי. שואלת הגמרא, להיכן הוא הלך? עונה על כך, אמר רב יהודה בר זבינה, שהלך בעצת ביתו.
טענה שכך שנינו בברייתא, אמרם גדול הדור היה, והיו הכל נשמעים לדבריו. נקרא לפי מסורת הש"ס, כיוון שגזר פרעה הרשע כל הבן הילוד היורה תשליכו, אמר אמרם לשווא אנו עמלים, עמד וגירש את אשתו, ובעקבות כך עמדו כולן וגירשו את נשותיהן. אמרה לו ביתו, אבא, קשה גזירתך יותר משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ואתה גזרת על הזכרים ועל הנקבות. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, שנולדים ומתים וחוזרים וחיים הם לעולם הבא, ואתה גזרת בעולם הזה ולעולם הבא, שכיוון שאינם נולדים אז אינם באים כלל לעולם הבא. פרעה הרשע ספק מתקיימת גזירתו, ספק אינה מתקיימת, אבל אתה צדיק, אז בוודאי שגזירתך מתקיימת, שנאמר פסוק באיוב, ותגזור עומר ויקום לך ועל דרכיך נגע אור. שמע אמרם את דברי ביתו, עמד והחזיר את אשתו, ובעקבות כך עמדו כולן והחזירו את נשותיהם. אבל אם כך שואלת הגמרא, מדוע כתוב ויקח? הרי ויחזור מבעילי, צריך היה להיות כתוב. ענה על כך אמר רבי יהודה בר זבינה, למה כתוב ויקח? שעשה לה מעשה ליקוחין והושיבה בהפריון, כאילו זה הנישואים הראשונים, ואהרון ומרים מרקדים לפניה, ומלאכי השרת אמרו, פסוק מתהילים, מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה. ממשיכה הגמרא ושואלת, כתוב ויקח את בת לוי, אבל אפשר שיוכבת בת 130 שנה הביה וקרי לבת? הרי הלשון בת מתייחס לנערה צעירה, והמקור לכך שיוכבת הייתה בת 130, מפני שנאמר כל הנפש לבית יעקב הבא מצרימה 70, אבל מוזכרים רק 69 נפשות. עונה על כך דאמר רבי חמא ברבי חנינא, זו יוכבת שהורתה בדרך ולידתה בין החומות, שנאמר ושם אשת עמרם יוכבת בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, ותלד לעמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ומדויק מלשון הפסוק, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, שלידתה הייתה במצרים, ואין הורתה במצרים. ועוזר לנו רש"י בחשבון, שישראל עמדו במצרים 210 שנים, ומשנולד משה לא נתעכבו אלא 80 שנה, שהרי כתוב ומשה בן 80 שנה, כאשר הוא ואהרון בדברם אל פרעה, ואותה שנה יצאו ממצרים, אז נמצא שהזמן שעבר מירידתם עד שנולד משה 130 שנה. וכפי שתגמר הגמרא בהמשך, כשהחזיר עמרם את יוכבת היא כבר הייתה מעוברת ממשה, הרי שהיא ילדה אותו כאשר היא הייתה בת 130. אז מדוע הפסוק מכנה אותה בת? עונה על כך אמר רב יהודה, מפני שנולדו בה סימני נערות. הוא מסביר רש"י שיוכבת חזרה לימי אלומיה גם לגבי אורח נשים שהתחילה לקבל וסת, וגם בתואר הפנים שנפשטו הקמטים. ועל הפסוק ותער האישה ותלד בן, שואלת הגמרא, מדוע מצוין בפסוק שהיא נכנסה להיריון, והאהבת מאברה בית לה תירחי מעיקרא? הרי כפי שתוכיח הגמרא בהמשך, יוכבת לא נכנסה להיריון אחרי שעמרם החזיר אותה, אלא הייתה מעוברת כבר 3 חודשים לפני כן. עונה על כך אמר רב יהודה בר זבינה, מקיש הפסוק לידתה להורתה. מה הורתה שלא בצער? אף לידתה שלא בצער. מכאן לנשים צדקניות שלא היו בפיתקה של חווה. דהיינו בגזר הדין שנגזר על חווה וזרעה, לעניין בעצב תלדי בנים. ועל הפסוק ותרא אותו כי טוב הוא, תניא שנינו בברייתא. רבי מאיר אומר, טוב היה שמו של משה. רבי יהודה אומר, טוביה היה שמו של משה. רבי נחמיה אומר, שהמילה טוב מלמדת שיוכבת ראתה ברוח הקודש שעתיד משה להיות הגון לנביאות. אחרים אומרים שהמילה טוב מעידה על כך שנולד משה כשהוא מעול, וחכמים אומרים בשעה שנולד משה נתמלא הבית כולו אור. והמקור לכך כתיב אחא ותרא אותו כי טוב הוא, וכתיב הטעם במעשה בראשית וירא אלוהים את האור כי טוב. הרי שהמילה טוב קשורה גם להופעת אור. ובהמשך כתוב ותצפנהו 3 ירחים, והסיבה לדבר ש3 חודשים היא יכלה להצפינו, דלא מנעו המצרים 9 חודשים לבדוק אחריה, אלא משעה דההדרה, מאותו הזמן שעמרם החזיר אותה לאישה, והיא הבת מאברה בית לה תירחי מעיקרא, והיא כבר הייתה מעוברת עם משה 3 חודשים לפני כן. ובהמשך כתוב ולא יכלה עוד הצפינו. שואלת הגמרא, אמי, מדוע לא יכלה להמשיך להצפין אותו? תצפני ותזי. הרי מאחר שהוא היה צפון במסתרים, אז היא יכלה הייתה להמשיך להחביא אותו, מה יש לה לדאוג? אלא מסבירה הגמרא שכל אחד דאבו שמי מצרי דמיתיה לדינוקה, כל אחד ששמעו המצרים שנולד תינוק, ממתו ינוקה התם, היו מביאים לשם תינוק מצרי, כי היכי דלישמענו ומערבי. היו מביאים לשם תינוק מצרי, כי היכי דלישמענו ומערבי. שהיה התינוק המצרי צועק שם, ודרך תינוק לצעוק ששומע כל תינוק חברו. והדבר נרמז דכתיב,
פסוק בשיר השירים, החזו לנו שועלים, שועלים קטנים, מחבלים כרמים, וכרמנו סמדר. הוא מסביר רש"י שבקריאת ים סוף, בת קול היה אומר למי הים, החזו לנו את השועלים הקטנים, שאלה החיילים המצריים, שהם חיבלו את הכרמים בהיותם סמדר. והכוונה בעוד הפרי קטן, שהם עזרו למצרים לגלות את תינוקות ישראל. ובהמשך כתוב, ותיקח לו תיבת גומה. שואלת הגמרא, מה ישנה גומה? מדוע השתמשה יוכבד דווקא בגומה, שהוא יחסית חלש ולא בעצים קשים יותר? עונה על כך, אמר רבי אלעזר, מכאן לצדיקים שממונם חווים עליהם יותר מגופן. והגומה דמיו מועטים, אז אף על פי שהיה משה משתמר גופו יותר בשל עצים קשים וחזקים, הסתפקה יוכבד בתיבת גומה. וכל כך למה? לפי שאין הצדיקים פושטים ידיהם בגזל. רבי שמואל בר נחמני חולק, והוא אמר שדבר רך, כגון הגומה, יש לו עדיפות, שיכול לעמוד בפני דבר רך ובפני דבר קשה. אז הרי הוא משתמר יפה מן הכל, לפי שהדבר הקשה, כשהמים מוליכים אותו בחוזקה, אז כאשר הוא נתקל, הוא נשוף ונשבר. אבל דבר קל שנתקל לא נשבר, אלא נזדקר לאחוריו. וכתוב, התחמרה בחמר ובזפת, תנא, שנינו על כך בברייתא, חמר היה מבפנים וזפת מבחוץ, והסיבה, כדי שלא יריח אותו צדיק ריח רע. ובהמשך כתוב, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. רבי אלעזר אומר, שהמילה סוף, הכוונה לחיבור של ים סוף עם היאור, שהמים לא זורמים שם בחוזקה, ולכן הסיכוי שמשה יישאר בחיים היה גדול יותר. רבי שמואל בר נחמני אמר, שמשמעות המילה סוף, הפכנו דף היא אגם. כדכתיב, פסוק בישעיהו, והזניחו נהרות, דללו וחרבו יאורי מצור, כנב סוף כמלו. ושם קיים סיכוי גדול יותר שלא ימצאו את התיבה של משה. ובהמשך כתוב, ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מלמד שירדה לרחוץ מגילולי אביה, דהיינו לטבול שם לשם גרות. וכן הוא אומר, פסוק בישעיהו, אם רחץ אדוני את צועד בנות ציון ואת דמי ירושלים ידיח בקרבה, ברוח משפט וברוח באר. ומכאן הוכחה שהשב ומתנקה מעוונו קרוי רחוץ. ובהמשך כתוב, ונערותיה הולכות על יד היאור. והלשון הולכות היא לשון מיותרת. אמר רבי יוחנן, אין הליכה זו אלא לשון מיתה, כפי שתפרש הגמרא שהיו נערותיה ממחות בידה שלא תציל את הצדיק, וזה גרם להם שהם מתו. וכן הוא אומר לגבי לשון הליכה, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ובהמשך כתוב, ותראה את התיבה בתוך הסוף. כיוון דחזו, כיוון שראו נערותיה דקבאי להצולה למשה, שהיא רוצה להציל את משה, אמרו לה, גבירתנו, מנהגו של עולם שמלך בשר ודם גוזר גזרה. אם כל העולם כולו אין מקיימים אותה, בניו ובני ביתו לפחות מקיימים אותה, ואת עוברת על גזירת אביך? מיד בא גבריאל וחבטן בקרקע. ובהמשך כתוב, ותשלח את אמתה ותיקחיה. נחלקו בדבר רבי יהודה ורבי נחמיה. חד אמר שהמילה אמתה הכוונה לידה, וחד אמר שהמילה אמתה הכוונה לשפחתה, ומבאר את הגמרא. מאן דאמר שהמילה אמתה הכוונה לידה, דכתיב אמתה, ומשמעות המילה אמה זה יד. ומאן דאמר שמשמעות המילה אמתה הכוונה לשפחתה, זה מדלא כתיב את המילה ידה במפורש. מקשה הגמרא, ולמאן דאמר שפירוש המילה אמתה זה שפחתה, האמרת שבא גבריאל וחבטן בקרקע, אז איזה שפחה נשארה לה? עונה הגמרא, דשייר לחדה, גבריאל חבט את כל השפחות למעט אחת שאותה הוא שייר, דלאו אורחה דבת מלכה למיקם לחודה, שזה לא דרך ארץ לבת המלך לעמוד לבדה. מקשה הגמרא, ולמאן דאמר שפירוש המילה אמתה הכוונה ידה, לכתוב ידה, מדוע הפסוק לא נקט במפורש את המילה ידה? עונה הגמרא, הקמה שמלן, מפני שבא הפסוק להשמיע לנו, דהשתרבה והשתרבו בי, שנעשה נס וידה של בת פרעה התארכה מאוד עד שהגיעה לתיבה של משה. דאמר מר, שכך שנינו במסכת מגילה, שאמרו שם ששרביט הזהב של אחשוורוש נעשה בו נס והוא התארך עד שהוא הגיע למקום ששם עמדה אסתר, וכן אתה מוצא נס דומה באמתה של בת פרעה, וכן אתה מוצא בשיני רשעים, כפי שמספרת הגמרא במסכת ברכות לעניין שיניו של אוג מלך הבשן, שכאשר הוא עקר הר שאורכו 3 פרסאות ורצה להשליחו על מחנה ישראל, נמלים נקבו את ההר באמצעיתו, הוא נפל לו מסביב לצוואר, וכאשר הוא בא להוציא אותו, עשה השם נס ושיניו השתרבבו לכאן ולכאן, והוא לא יכל להוציא את ההר. והדבר רמוז דכתיב, פסוק בתהילים, קומה אדוני הושיעני אלוהי, כי הכית את כל אויבי לכי, שיני רשעים שיברת. ואמר על כך ריש לקיש, אל תקראי שיברת אלא שרבבת. ובהמשך כתוב,
ותפתח ותראהו את הילד. שואלת הגמרא, ותרא מבעילי. במקום המילה ותראהו צריך היה להיות כתוב ותרא. אמר על כך רבי יוסי ברבי חנינא, שראתה בת פרעה שכינה עמו. ולפי זה מסביר רש"י שהמילה עת משמעותה עם, כמו משמעות הפסוק לא שלח יעקב את אחיו. ובהמשך כתוב והנה נער בוכה. מקשה הגמרא, קרי לילד וקרי לנער. מדוע בהתחלה הפסוק קורא לו ילד ובהמשך הוא קורא לו נער? עונה הגמרא, תנא, שנינו על כך בברייתא, הוא ילד וקולו נער. זה דברי רבי יהודה. אמר לו רבי נחמיה, אז אם כן עשיתו למשה רבנו בעל מום, שאם הוא ילד קטן ויש לו קול של נער גדול, הרי זה אחד מהמומים שפוסלים אדם משבט לוי לעבודת השיר בבית המקדש. אלא מלמד שעשתה לו עמו חופת נעורים בתיבה, משום שאמרה שמא לא אזכה לחופתו. כך שהמילה נער לא מתייחסת לקולו של התינוק, אלא לחופת נעורים שקישתה את התיבה. ובהמשך כתוב, ותחמול עליו ותאמר מילדי העברים זה. מקשה הגמרא, מנאי ידעה בת פרעה שמילדי העברים הוא? אמר רבי יוסי ברבי חנינא שראתה אותו מהול. ועל המילה זה אמר רבי יוחנן, מלמד שנתנבאה שלא מדעתה באופן הבא, זה נופל ואין אחר נופל, שלאחר שמשה נפל ליאור אין תינוק אחר נופל ליאור, שהרי אותו היום ביטלו גזרתם. והיינו דאמר, וזה תואם למה שאמר רבי אלעזר, מהי דכתיב? פסוק בישעיהו, וכי יאמרו עליכם דרשו אל האהובות ואל הידעונים המצפצפים והמהגים, הלא עם אל אלוהיו ידרוש בעד החיים אל המתים. וכינה הנביא את האהובות ואת העידונים בלשון של מצפצפים ומהגים, שזה לשון גנאי, שהם מצפצפים כעגורים ומהגים כיונים, כי הם מוציאים קול בגרונם, אבל אין יודעים מה הם אומרים. וכך דרך ההצטגננים, שאינן רואים אלא סימן, אבל לא את פירושו של כל דבר. ובלשון הגמרא, שהם צופים ואינם יודעים מה צופים, מהגים ואינם יודעים מה מהגים, שהם ראו שמושיעם של ישראל במים הוא לוקה, ולכן עמדו וגזרו כל הבן הילוד היורה תשליכו, וכיוון דשדיוע שזרקו למשה במים, אמרו ההצטגננים, תו לא חזינן כי ההוא סימנה. אנחנו לא רואים יותר את הסימן שמושיען של ישראל לוקה במים, שהרי כל זמן שהיה משה ביאור אין לקות גדולה מזו, ולכן בטל הסימן של הלקייה. וזה גרם שהם ביטלו לגזרתיו, והם אינם יודעים שעל מי מריבה הוא לוקה. והיינו דאמר רבי חמא ברבי חנינא, מהי דכתיב? מה משמעות הפסוק שכתוב הם מי מריבה אשר רבו בני ישראל את אדוני ויקדש בם? שהלשון הם הרומז שזה מה שראו הצטגנני פרעה וטעו, שהבינו בטעות שמשה לוקה במי היאור. והיינו, וזה תואם למה דקאמר משה, נקרא בפנים, ויאמר משה 600,000 רגלי העם אשר אנוכי בקרבו, ואתה אמרת בשר אתן להם ואכלו חודש ימים. שהמילה רגלי באה לרמוז שאמר להם משה לישראל, רגלי מלשון בשבילי ניצלתם כולכם, שביום שהושלכתי ליאור ביטלו המצרים את גזרתם. ומביאה עכשיו הגמרא שתי דעות שחולקות ואומרות שההצטגננים צדקו, ואכן משה היה אמור ללקות במי היאור, אלא שמשום זכות עתידית הוא ניצל. דעה ראשונה, רבי חנינא בר פפא אמר, אותו היום 21 בניסן היה, ואמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מי שעתיד לומר שירה על הים ביום הזה ילקה ביום הזה? ועוזר לנו רש"י לעשות את החשבון. בכ"א בניסן נאמרה שירה על הים, כפי ששנינו בסדר עולם, שהמסע מרעמסס לסוכות ומסוכות לאיתם ומאיתם לפני פי החירות היה במשך 3 ימים. ביום הרביעי כתוב ויוגד למלך מצרים כי ברח העם, בימים החמישי והשישי רדפו מצרים אחרי הים, ואור ליום השביעי ירדו לים, שנאמר ויער את הלילה. הרי שלשחרית אמרו שירה על הים, ויום שביעי בשבוע היה, ויום טוב אחרון של פסח היה. דעה שנייה, רבי יחא בר חנינא אמר, אותו היום 6 בסיוון היה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מי שעתיד לקבל תורה מהר סיני ביום זה ילקה ביום זה? הרי שלפי הדעה הראשונה משה ניצל משום שהוא עתיד לומר שירה על הים ביום הזה, ולפי הדעה השנייה משה ניצל משום שהוא עתיד לקבל את התורה מהר סיני ביום הזה. מקשה הגמרא, בישלמה נוח לי למאן דאמר, שזה רבי חנינא בר פפא, שמדובר בתאריך ב6 בסיוון, מפני שמשכחת לה ג' ירחי. ניתן למצוא 3 ירחים מהלידה ועד ששמו אותו ביאור. דאמר מר, ב7 באדר מת וב7 באדר נולד משה. ומ7 באדר ועד 6 בסיוון תלת ירחי, יש 3 חודשים, אלא למאן דאמר, שזה רבי אבא בר חנינא, שמדובר ב21 בניסן, היכי משכחת לה, כיצד ניתן למצוא 3 חודשים מהלידה שהיא בזין באדר ועד 21 בניסן?
מתרצת הגמרא שניתן לומר שאותה שנה מעוברת הייתה, וניתן למצוא 3 חודשים באופן הבא: רובו של חודש ראשון, שלא חסר ממנו אלא 7 ימים, ורובו של חודש אחרון, שזה רובו של חודש ניסן, ואמצעי שזה חודש אדר ב', חודש שלם. ובהמשך כתוב: ותאמר אחותו אל בת פרעה, האלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות? שואלת הגמרא, ומה ישנה מעבריות? בזמנם לא היה תחליפי חלב, מדוע היא אמרה לה שהיא תלך לחפש מנקת דווקא מן העבריות? מה שאומר שממנקת מצרית לא היה נוח לה. מלמד שהחזירו למשה על כל המצריות כולן ולא ינק, משום שאמר הקדוש ברוך הוא, פה שעתיד לדבר עם השכינה ינק דבר טמא, והיינו דכתיב, והדבר נרמז בפסוק בישעיהו, את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלה ותיקי משדיים. וכך נדרש הפסוק, למי יורה דעה ולמי יבין שמועה, לגמולי מחלב ולעתיקי משדיים. הוא מסביר רש"י, למי לימד הקדוש ברוך הוא תורה? למי שגמל והפריש עצמו מחלב טמא ונעתק מן השדיים הטמאים. ובהמשך נאמר, ותאמר לה בת פרעה לכי, ותלך העלמה ותקרא את אם הילד. אמר רבי אלעזר, מלמד שהלכה בזריזות כעלמה, שעלמה כל כוחה עליה, ומרים באותו זמן הייתה רק בת 6. רבי שמואל בר נחמני אמר שהסיבה שמרים קרויה העלמה מפני שהעלימה את דבריה, שלא אמרה לבת פרעה שהיא אחותו של התינוק ושהיא מביאה את אמו להניק אותו. ובהמשך כתוב, ותאמר לבת פרעה, הליכי את הילד הזה. אמר רבי חמא ברבי חנינא, מתנבאה ואינה יודעת מה מתנבאה. הליכי מלשון השליחי, הרי לך הילד שלך. ובהמשך, ואני אתן את שכרך. אמר רבי חמא ברבי חנינא, לא דיין לצדיקים שמחזירים להם אבנתם, אלא שגם נותנים להם שכרן. ולאחר קריאת ים סוף כתוב, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. ושואלת על כך הגמרא, האם היא אחות אהרון ולא אחות משה? אמר רב עמרם אמר רב, ואמר לה, ויש אומרים שאמר את זה רב נחמן אמר רב, מלמד שהייתה מתנבאה כשהיא אחות אהרון עוד לפני שנולד משה, ולכן אמרה התורה שזה מרים הנביאה אחות אהרון. הפכנו דף, והייתה אומרת, עתידה אמי שתלד בן שמושיע את ישראל, וכיוון שנולד משה נתמלא כל הבית כולו אורה, עמד אביה ונשקה על ראשה, אמר לה, ביתי נתקיימה נבואתך, וכיוון שהטילו ליאור, עמד אביה וטפחה על ראשה, אמר לה, ביתי איכה נבואתך, והיינו דכתיב, וזו הסיבה שכתוב, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו, מפני שהיא רצתה לדע מה יהיה בסוף נבואתה. עד לכאן דף י"ב. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את הברייתא שהסיבה שכתוב ותראה אותו כי טוב הוא, רבי מאיר אומר טוב שמו, רבי יהודה אומר טוביה שמו, אחרים אומרים נולד כשהוא מעול, וחכמים אומרים בשעה שנולד משה נתמלא הבית כולו אור. וזה מזכיר את הפולמוס, האם משה היה מושלם מראשיתו, או שמדובר על מאמץ אנושי עד שהוא הגיע למדרגה גבוהה. הרב ישראל ליפשיץ, שהיה מגדולי חכמי אשכנז בגרמניה, וחיבר את הפירוש תפארת ישראל על המשנה, כתב כך בסוף מסכת קידושין, שכשיוצאים משה רבנו עליו השלום את ישראל ממצרים, ויתמהו מאוד על זה איש משה, כי על ידו נעשו כל הגבורות והנפלאות האלו, ולכן התעורר מלך ערבי אחד, וישלח צייר מובחר לצייר תמונת המנהיג הגדול הזה להביאו אליו, וילך הצייר ויצייר תמונתו והביאו לפני המלך, וישלח שוב המלך ויביא ויאסוף יחדיו כל חכמי חרשים אשר לו, דהיינו חכמי חוכמת הפרצוף, וישאל להם לפשוט על פי פרצוף פניו של משה כפי המצויר, לדעת תכונת טבעו ומידותיו ובמה כוחו גדול. וישיבו כל החכמים יחדיו אל המלך ויאמרו, אם נשפוט על פי ציור קלסתר פניו של האיש הזה המפורסם לגדול, נאמר לאדוננו כי הוא רע מעללים, בגאווה וחמדת הממון ובשרירות הלב ובכל חסרונות שבעולם שיגנו נפש אדם המעלה. ויקצוף המלך מאוד, ויאמר, מה זה? אחי התעללו בי? הלא בכל אלה שמעתי מכל עבר ופינה בהפך מזה האיש הגדול. ויחרדו אנשים מאוד, וישיבו את המלך בשפל כל התחינה, ויתנצלו, הצייר והחכמים. הצייר אמר, אני ציירתיו כהוגן, והחכמים שגו בידיעתם. והחכמים גללו כל החיסרון על הצייר, שלא צייר תמונת משה כהוגן. והמלך, אשר נחשף לדעת מי משניהם מצדק, נסע ברכבו בפרשה, ויבוא אל תוך מחנה ישראל, ובבואו וישא עיניו, וירא את משה איש האלוהים מרחוק, וימהר ויקח את הציור מתוך חוצנו, ויבט, והנהו כתמונתו וכצלמו כאשר ציירו הצייר, קולע אל השערה ולא יחטיא. ויפוג ליבו ויפלא ויתמד מאוד, וילך ויבוא בעצמו אלוה אל איש האלוהים, ויכרע וישתחווה לאפיו, ויספר למשה את כל הדברים האלה אשר נעשו. ויאמר עוד, בי אדוני איש האלוהים, הנני קודם ראותי פניך פני אלוהים, אמרתי, אך אולי הצייר שגה במלאכתו. אך אתה אחרי ראותי כתמונתך מכוונת אל הציור אשר הביא הצייר, לא נותר בי אשמה, רק לומר, כי חכמיי בגדו בי.
ויען משה איש האלוהים ויאמר לא כן, גם הצייר גם חכמיך נפלאים הם בידיעתם וחוכמתם, אולם דע לך כי לולא הייתי בטבע באמת כפי ששמעת ממידותיי, לא טוב אנוכי מבול עץ יבש. ואם כן, אחי בעבור זה יהיה יקר בעיני אלוהים ואדם, אמנם כן ידידי, לא אבוש לומר לך, כי כל החסרונות אשר שפטו עלי חכמיך, כולם קשורים בי בטבע, ואפשר עוד יותר מאשר שפטו חכמיך. ואני בכוח אמיץ, הנה התחזקתי ורדיתי וכבשתי אותם, עד אשר קניתי לי היפוכם לטבע שני, ולכן ובעבור זה יקרתי והתכבדתי בשמיים ממעל ובארץ מתחת. מספר שנים לפני שכתב הרב ליפשיץ את הסיפור המסעיר הזה, כתב אחד מחשובי האדמו"רים ונכדו של הבעל שם טוב, הלא הוא רבי משה חיים אפרים, מחבר הספר דגל מחנה אפרים על התורה, דברים שמחזקים את הסיפור של הרב בעל התפארת ישראל. בפירושו על פרשת כי תישא הוא כותב על הפסוק כי קרן אור פניו של משה, שיש בזה דברים עמוקים ונפלאים ששמע מפי סבו הבעל שם טוב על דברי הגמרא בבחורות, שבה העלילו בני ישראל למשה רבנו שהוא משחק בקובייה או גונב נפשות, וכן חשדו בו באשת איש. וכמענה השאלה איך יעלה כדבר הזה על דור דעה כדורו של משה להעליל ולחשוד במשה רבנו כך, לכן כותב הנכד בשם סבו כרעיון הסיפור שהעלה תפארת ישראל, וזה לשונו. ופירש הוא ז"ל, דהיינו הבעל שם טוב, כי משה רבנו נולד בבחינת שיהיה רשע גמור ויהיה לו כל המידות הרעות, אך שהוא היפך ושיבר כל המידות הרעות והשתדל רק להכניס עצמו במידות טובות עד כאן. ויש לפרש דבריו הקדושים, דהיינו דברי הבעל שם טוב, ולכך משה היה כלול בו שתי בחינות, טוב שהוא האמת ורע גמור שהוא מוות, ולכך הם לא הבינו ולא הסתכלו על האמת וראו רק הבחינת רע שהיה בו, שהיה נולד בבחינת כל המידות הרעות. אבל כאן כשהוריד הלוחות מן השמיים כתיב ויראו בני ישראל כי קרן אור פני משה, על דרך בתורתו של רבי מאיר שהיה כתוב כותנות אור באלף, וזהו הרמז כי קרן היינו האיר אור פני משה, שעשה מן הבחינת רע שלו שהוא אור בעין אור באלף, ודיבק עצמו אל בחינת האמת שבו שהוא אור פני מלך חיים. אבל כנגד שתי הדעות שראינו, המגיד מווילקום ערער, הגאון רבי חיים יצחק אהרון רפפורט, יצא חוצץ נגד הסיפור המובא בתפארת ישראל, והוציא לאור קונטרסים בשם כליל תפארת וקינת האמת, בהם הוא העריך להוכיח את זיוף המעשה המובא על משה רבנו. והוא כתב שהסיפור הוא הפך דברי התורה שבכתב ושבעל פה, וזה ביזוי וחירוף לקדוש השם וקדוש ישראל, ובהקדמתו הוא כתב שמצווה לטשטש המכתב בדיו, כדי שיתפרסם שהוא מזויף לגמרי, וכנראה שגם מינות נזרקה בתפארת ישראל. וכסיוע לדעתו, הוא מביא את גדולי דורו, רבני ירושלים, המהר"ן המהרי"ל דיסקין זצ"ל, שסבר שמעשה זה מזויף, וגם את הגאון האדרת זצ"ל, שכתב בהסכמתו לקונטרס, שמחתי מאוד כי מצאתי לי חבר, בדבר אשר מעודי, מאז ראיתי כן בספר תפארת ישראל ונצטערתי מאוד, וכמה פעמים גערתי בה מדברים מזה, ואמרתי בקהל עם במחילה מכבוד הגאון תפארת ישראל ז"ל, לא יפה עשה בעתיקו דברי עתק על צדיקו של עולם מספרי עמלועז עובדי כוכבים, ולפי מיעוט פגיעותי וזיכרוני הדל לא נמצא שום זכר ורמז רמיזה בדברי רבותינו הקדושים זצ"ל, וחלילה להאמין בדיבה זו לחרף מערכות תפארת ישראל, ישתקע הדבר ולא יאמר. והמהרי"ל דיסקין הוכיח שמעשה זה מזויף ובדוי ממספר טעמים. ראשית, כתוב בזוהר הקדוש על הפסוק ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, שהכוונה שמשה רבנו יסתכל על פי חוכמת הפרצוף, ולפי זה הוא יכיר מי מהם ירא אלוקים ואיש אמת. ואם פרצופו של אדם בעל מידות רעות נשאר כפי שהוא, למרות שהאדם השתנה לחלוטין ושינה את מידותיו הגרועות, כיצד היה יכול משה רבנו להכיר על פניהם של האנשים את מהותם ומידותם? ועוד טען המהרי"ל דיסקין, הרי משה רבנו ישב במחנה לוויה אצל המשכן, אז כיצד יכלו לפי הסיפור הצייר והמלך הערבי להיכנס לפנים מענני הכבוד ומחנה ישראל? הרי אפילו יתרו חותן משה לא יכול היה להיכנס לשם לפני שהתגייר. ועוד, הרי רק לאחר ירידת משה מההר זכה משה שקרן אור פניו, וכאשר הוא לא דיבר עם הקדוש ברוך הוא או עם ישראל, הרי הוא שם על פניו מסווה. אז אם כן, כיצד ראו המלך והצייר את פני משה רבנו? אבל רבי יוסף זכריה שטרן זצ"ל, שהיה רב ואב בית דין שווה שבליטא, בחיבורו תהלוכות האגדות, הסביר את העניין בדרך חדשה, וכך הוא כתב: אמנם המגיד משרים דימה את דברי בעל התפארת ישראל לכפירה, ושלא יפה הוא עשה בהעתקתו דברי עתק על צדיקו של עולם, וטרח להראות ביטול דבריו ממה שאמר בלידת משה ותרא אותו כי טוב הוא, וזה יסוד כל דבריו במאמריו, על פי הגמרא שלמדנו, להראות ביטול הדברים שהובא בתפארת ישראל. אז אמנם שמחשבתו רצויה כי הייתה לכבודו של משה רבנו עליו השלום, הרואה הנאמן, אבל היה לו למותר להרעיש העולם על זה, ולשפוך קיטון של רותחים על בעל תפארת ישראל שהעתיק
את הסיפור. כותב המאמר אחז בדרך מליצה, לצייר כאילו היה העניין בפועל, ולסדר אותו בדרך סיפור, כן משלי שואלים של רבי מאיר והרבה כיוצא בו, ובהיותו חושב שכן מהראוי להפליג במעלת בחיר האדם, שלא היה מצד יצירתו בטבע, ורק מצד שבקדושתו הכניע כל הכוחות החומריים להתגבר עליהם, ורצה להראות בזה מוסר השכל, שביד כל אחד להגיע למדרגה היותר גדולה, אף שלא נולד מצד הטבע להיות כמוכרח במעשיו, כמו שהפליגו חז"ל. ביותר אשר מי שיש לו חך לטעום מליצת חז"ל באגדות, יבחן ויראה שאין בזה שום מקום להתלונן על בעל תפארת ישראל, שאדרבה דבריו נאמרו בהשכל, להגדיל מעלת בחיר היצורים כפי הראוי לו, ולהלהיב לב האדם להיות כל אחד גובר על יצרו, ויזכה למעלה היותר גבוהה.